שלום, אני נועית בן שמחון, מנהלת אגף איכות השירות ופניות הציבור בעיריית חיפה. בעיריית חיפה שמנו לעצמנו דגש על נושא איכות השירות וזמינותו עבורכם, כדי שאתם, התושבים, תדעו אילו שירותים אנו מציעים לכם והיכן אתם יכולים לקבלם. נתחיל במרכז השירות החדש שלנו. מרכז השירות החדש הוא בעצם תחנת One Stop Shop, מתן כלל השירותים העירוניים תחת קורת גג אחת. מים, ארנונה, רישוי עסקים, מידע על תהליך הרישוי, צורך ברישוי חנייה, הסדרי תשלומים, הגשת ערעור, מידע תכנוני, בדיקת חובות השבחה, בקשה למכתבי מידע, שילוט, אגרות השפעה, מידע הנדסי ראשוני, חנייה ועוד ועוד ועוד, מה שאתם רק צריכים. את שירותי המרכז ניתן לקבל על ידי הגעה למקום או בשיחת טלפון. כל הפרטים, שעות הקבלה, הטלפונים וכישורים רלוונטיים מופיעים בטקסט. כאן מתחתיי. נמשיך במוקד עירוני 106. אלה הם השגרירים שלנו. איתם אתם נמצאים בקשר ישיר ויומיומי. בכל מקרה של מפגע המסכן חיים או דורש טיפול מיידי, לדוגמה מכשול, שמן בכביש, רמזורים תקולים, עצים מסוכנים, תאורת רחוב לקויה, מבנה מסוכן, מתקני משחקים פגומים ועוד, נבקשכם ליצור קשר עם נציגי המוקד העירוני על מנת שאנחנו נוכל לעשות בצורה הטובה ביותר את הטיפול בנושא. את שירות המוקד ניתן לקבל במענה טלפוני על ידי חיוג למספר 106, באתר העירייה ובאפליקציית המוקד בדף הפייסבוק של עיריית חיפה. חשוב לדעת כי בסוף פנייתכם אתם תקבלו מסרון ובו מספר הפנייה והזמן הדרוש לטיפול בפנייתכם. ועכשיו נעבור לסיירת שלנו, המחלקה לפניות הציבור. מחלקה זו אחראית לטיפול ומתן מענה לפניות תושבים לראש העיר ולמחלקות העירייה השונות. את פנייתכם ניתן להעביר בדרכים הבאות: דואר אלקטרוני, בפייסבוק העירוני, בין אם באפליקציה ובין אם בצ'אט, בטלפון ובקבלת קהל. נציגי המחלקה גם יוצאים לשטח ונפגשים עם תושבים במוקדי הבעיות, מלווים עבודות פיתוח בשכונות, וזאת על מנת לתת מענה לבעיות פרטניות. המחלקה לפניות הציבור מטפלת ב32,000 פניות בשנה. חשוב לומר כי אנו מתחייבים למתן מענה לפניותיכם בתוך 4 ימי עבודה בלבד. בנוסף לכל זה, הקמנו מחלקה לידוע הציבור, כי אתם הלקוחות שלנו. מתוך הבנה כי התושב שותף לתהליכים עירוניים, המתבצעים באזור מגורה ועסקיו, מתבצע ידוע הציבור בכל עבודות הפיתוח העירוניות, באמצעות עלוני מידע, שלטים והודעות אס-אמס הנשלחות ישירות אליכם התושבים. בנוסף, אנו מקיימים מפגשי תושבים לקראת תחילת עבודות פיתוח, וזאת כי חשוב לנו לשמוע את דעתכם. כיצד נרשמים, אתם שואלים? עליכם לוודא כי מספר הנייד שלכם מעודכן בחשבון הארנונה. ושוב נזכיר כי כל הפרטים, שעות הקבלה, טלפונים וכישורים חשובים מופיעים בטקסט שנמצא כאן מתחתיי. ואל תשכחו, אנחנו כאן בשבילכם. תודה.